הביבי הזה, תראה אותו. מה עכשיו? כל ערב מסיבת עיתונאים. אבל הוא הפסיק. וזו חוצפה, למה הוא לא מעדכן את הציבור? אז הנה, הוא מעדכן. כמובן, כדי שיוכל לדבר בלי שאף אחד ישאל שאלות. הוא כן נתן לשאול שאלות. איך לא? כדי שיהיה לו כמה שיותר זמן מסך. מה את רוצה? השרה הזאת, תראה אותה. ערב טוב, לטמה 2020. ונפתח בכמה ידיעות. אהוד ברק הגיע למקום הרביעי בצמרת מקבלי השכר בבורסה של תל אביב. בבורסה מסבירים, ברק זהיר מאוד, הוא אינו נכנס לשום הרפתקה, אם אינו מכוסה היטב. ביתה של השרה מירי רגב נצפתה כשהיא נוסעת בפראות עם רכב השרד של השרה וצועקת ברמקול של הרכב. מירי רגב אמרה בתגובה כי היא מובכת ומופתעת, זו בושה למשפחה שהילדה צריכה רמקול כדי לצעוק. צרפת מוסרת כי יש עלייה במספר המתים מקורונה, אך לעומת זאת יש גם חדשות טובות, חלה ירידה במספר המאושפזים. מומחים למתמטיקה אלו תיאוריה שאולי יש קשר בין השניים. שוב שלום וערב טוב לכם כאן מעמדת השידור באצטדיון הלאומי בירושלים. אנחנו אחרי משחק מדהים בגמר גביע הדמוקרטיה הישראלית. שלום אביעד גליקמן. ערב טוב, אני רק רוצה לציין שזה לא נגמר עד שזה לא נגמר. איך לא נגמר? הרי 9 מיליון אוהדים היו כאן ביציע וראו את הימין מנצח את השמאל, והוא זה שירכיב את הממשלה בשנים הקרובות. רגע, מה אני רואה כאן? 11 שופטים מתפרצים למגרש ומתחילים לשחק. אמרתי, עכשיו מתחיל המשחק. אבל זו סנסציה, אין לדבר כזה תקדים. יש תקדים או אין תקדים, כך נקבע על ידי מאמן קבוצת השופטים, המנטור, המלך, המושלם, היחידי בכל הדורות, שחקן העבר האגדי, אהרון ברק. אגב, מנדלבליט תומך בזה. אני רק מתקן אותך, גליקמן, אהרון ברק לא היה שחקן, אלא רק שופט. כך או כך, הוא הבקיע שערים מדהימים. ואנחנו חוזרים למגרש. כרגע כאן במגרש 11 שופטים רצים ובועטים. רגע, איפה הקבוצה השנייה? זה בלי קבוצה השנייה, תוקפים רק לכיוון אחד. חיות מוסרת למלצר, מלצר להנדל, הנדל לפוגלמן, פוגלמן למזוז, מזוז לוקח את הכדור ביד ו... רגע, זה אסור! עכשיו מותר. מה זאת אומרת? בית המשפט קבע שמותר לגעת ביד במידה והמשחק נמשך אחרי הסיום. איך המשחק נמשך אחרי הסיום? זה לא הגיוני. הוא קבע שמעכשיו זה הגיוני גם. אגב, מנדלבליט תומך בזה. הכדור אצל חיות, חיות לעמית, עמית למרשי, מרשי למכובדי, ואו לעמיתי, אדוני לגבירתי, גבירתי לאדוני, אדוני עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, אויל ואויל ואויל ו... הכדור יוצא לחוץ. אביעד, אני מסתכל על הקהל כאן שהיה לאורך המשחק והוא מתחיל לעזוב. תראה למשל את היציא המזרחי, רק לחלוטין, זה לא מפריע לשופטים? זה שופטים יקירי, הם לא רואים את המזרחים. רגע, מה קורה שם? שחקן פורץ למגרש! והשוטרים רודפים אחריו וגוררים אותו החוצה. תופעה מכוערת שחוזרת על עצמה בכל פעם. שחקנים מנסים להפריע למשחק ולקבוע בעצמם את התוצאה הזו, היא חוצפה ושערורייה. השחקנים הם לא מעל החוק. אגב, מנדלבליט תומך בזה. מי זה המנדלבליט שאתה כל הזמן מזכיר, אביעד? הוא המאמן. והשופט, והחלוץ, והשוער, והמעשה, והקהל. איך מינו אותו לכל כך הרבה תפקידים? מה הבעיה? מנדלבליט תמך בזה. בוקר טוב וברוכים הבאים לעוד תוכנית של ממלאים את הזמן. היום נדבר עם אב שכבר חודשיים נמצא בבית עם 3 ילדיו, ובזכות הקורונה הוא מכיר את השמות שלהם. כמו כן נראה לכם שיטה מדהימה לעשות ספורט בלי לקום מהקורסה. איך זה עובד? עוד מעט נגלה. רק נרמוז שזה לא עובד. אבל לפני הכל, שלום לפרופסור יורם גס. שלום וברכה. אז אתה בעצם אומר שכל הסגירה של המשק הייתה בעצם לשווא. בוודאי, הרי משפעת מתים 10,000 איש בשנה. מה מתלהבים כאן מהקורונה? בקושי מתים כאן. משעמם. משעמם. הבטיחו שימותו 10,000, מתו קצת יותר מ-200. זו מגפה. אולי בגלל שסגרו את המשק לא מתו יותר אנשים. תירוצים, אמרו שימותו 10,000, שידאגו שימותו 10,000. אבל במדינה הזו כבר התרגלנו שמבטיחים ולא מקיימים. אז אתה בעצם אומר שהיה צריך להמשיך כרגיל. בוודאי, גם תראי את הגיל הממוצע של המתים, יותר מ-80. בשביל זה לעצור הכל.
אבל אולי כל בן אדם כזה שמת הוא סבא או אבא של מישהו? בוודאי, אבל יש סדר עדיפויות בשביל כמה זקנים שאנשים יפסיקו לשתות מקיאטו בקפה. הם גם הולכים לאט, צריך לבקר אותם כל הזמן, והם לא יפים. זה נכון, העניין האסתטי מפריע גם לי. והם מדברים שטויות, הנה, תראי אותי, אני בן 80, כמה שטויות אני מדבר. תודה רבה לך, פרופסור יורם גס. תודה גם לך, אגב, בת כמה את? לא, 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 אני בת 32. תעודות. אוקיי. אז אני אומר... ממשלת ישראל החליטה להחזיר את המשק לפעילות באופן מדורג. המסעדות ייפתחו כבר ביום חמישי, המלצר יפנה עליכם בסוף מאי, ובאמצע יוני תגיע מנה שלא הזמנתם. בבתי הספר הברזיות יתחילו לפעול כבר מחר, הדבורים יגיעו לקראת אמצע יוני, והירוקת תתחיל רק בתחילת יולי. בתי הקולנוע ייפתחו כבר בשבוע הבא ויתחילו להקרין סרטים ללא קהל. הפרסומות יסתיימו לקראת סוף אוגוסט, וזה שמאחוריכם ישים לכם את הנעל על הכיסא בתחילת ספטמבר. ערב טוב לכולם. עכשיו מתברר שהסכם קואליציוני, אם אפשר לקרוא לדבר הזה הסכם, כנראה נסגר. אני מוכזב מגנץ, אבל לא מופתע. לעומת זאת, ביבי נתניהו, הוא אף פעם לא מאכזב. זה תמיד ברור שהוא ירמה אותך. לוחץ לך יד, אתה אחרי זה סופר אצבעות. זה עמדה שלנו. יש שאלות? כן, בבקשה. מי אתה? שלום ליועץ המשפטי אביחי מנדלבליט. שלום, ערב טוב. ומצטרף אלינו עכשיו גם פרקליט המדינה אביחי מנדלבליט. שלום, שלום. תאמר לי, האם הופתעת מהמינוי? האמת שכן, זה היה מאוד מרגש. אני התכוננתי ללכת לישון, ופתאום קיבלתי את הטלפון ממני. בהתחלה חשבתי שאני מותח אותי. אתם תצליחו לעבוד בשיתוף פעולה? תראו, יהיו חילוקי דעות. למשל, בעניין משפט ראש הממשלה. אני יכול לקטוע אותי שנייה? אני רוצה להגיד משהו. תראו, אביחי הוא בן אדם מקצועי מאוד, ולכן גם אם יהיו ויכוחים, הם יהיו נקיים משיקולים אישיים. תודה, אביחי. הלא דבר. איך תתמודדו עם ההתנגדויות? איזה? למשל, אם בוועדות הכנסת... אני אתאם עם יושב ראש הוועדה אביחי מנדלבליט, ואני אגיע איתו לעמק השווה. בתקשורת יגידו שזה הליך לא תקין. אז אני אשב גם עם הכתב הפוליטי אביחי מנדלבליט, ואני אסביר לו מה קורה. אביחי, רגע, אני אסדר לך את הסאונד. תודה, אביחי. מה שאלתם? אמרתי שלא מקובל שגם היועץ וגם הפרקליט... למה לא מקובל? כן, אביחי, אין מניעה חוקית. אבל אביחי, זה עניין של ניגוד אינטרסים. נו, די, מספיק, אביחי. אביחי, אני מתנצלת. הכל טוב. יש ויכוחים ודעות שונות. ככה זה בדמוקרטיה. הלפיד שבער קצת יותר מדי. בין העצים במעלה הגבעה התפתלה דרך ארוכה וחשוכה, ובלילה איזה פחד, אמא, לא רואים אפילו מטר קדימה. כל כלי התאורה החליטו להועיל ושינסו מותניים להאיר את השביל. בא פנס ואמר, תנו לי לנסות, האיר אלומת אור על פני השדות, השביל יהיה מואר לנצח, או לפחות עד שיגמרו לי כל הסוללות. אם כך אינך מתאים, פסקה נורת החשמל. רק האור שלי הוא כמעט לא מוגבל. זה יפה, ענה הפנס, אבל רגע, היכן בדיוק לחבר את השקע? הנר אז צייץ, בשמחה אזור. אך אני מאסס, כי נראה לי שאחרי 5 דקות אתמוסס. ופתאום כך, כאילו זה מופע יחיד, הגיח לתוך החבורה הלפיד.
מה אתם מבינים? הוא אמר בחיוך שרמנטי. איש מכם לעניין הזה לא רלוונטי. רק לי יש אש הבוערת ללא לאות. מפחידה זאבים, משפרת ראות. אבל אדוני, אמר הפנס בעזות מצח, תזכורת קטנה, גם אתה אינך בוער לנצח. ונורת החשמל אף הגדילה לעשות כאשר גיחך מבלי את פיה לחסות. כבר עכשיו כדאי להבהיר, הלפיד היה לא רק יהיר. בין השאר היה לאדון הנמהר לא רק אש, אלא גם פתיל די קצר. הוויכוח נמשך שעות מליל אמש, ובשלב מסוים פשוט עלתה השמש. הפנס, הנורה, הנר החביב, אמרו ללפיד די, מספיק כבר לריב. יש עכשיו אור טבעי וחזק, זמנך עבר, נגמר המשחק. אך עוד תכונה הייתה ללפיד, הוא לא ממש ידע להפסיד. מי זו השמש זעם? סתם כדור בשמיים? אני חזק ממנה כפליים. את האש הוא הגדיל בהתלהבות ללא סוף, ולא הרגיש שגם את עצמו התחיל לשרוף. ותוך רגע, מלפיד מלא גאווה ונפוח, הפך לקיסה מפוחם ושרוח. ועד היום, גם עם הראש באדמה, הוא עדיין מנסה להטיל אימה. משמיע קולות של אש ומאיים, חכו חכו, מה שעשה לכולכם. האש חשובה, היא יפה ונהדרת, אך הכל במידה, לפעמים היא מיותרת. ואם אתה דווקא מתעקש ללבות אש ועשן, תיזהר לא לשרוף לעצמך את הישבן. נסיים בידיעה משמחת. הותר לבקר בני משפחה מדרגה ראשונה. במקרה של ביקור קרובים רחוקים יותר, יגיע מסר הזהרה מהאיכון של השבק. אזרחים רבים ביקשו להשאיר גם אחרי הקורונה את שירות ההתראה, הדודה בדרך, צאו מהבית. עד כאן לטמה 2020. ערב טוב. תסתכל מה ביבי שלך עושה. אנשים מסכנים עומדים בתור. סוף סוף מישהו מגיע למוכר, ואז בשבילך לא. זה סיינפלד. תמיד מישהו אחר השם, כן?